נפלה בחלקי הזכות להציג שירים הקשורים לשתי גיבורות מאוד מאוד חשובות בספרות ובשירה הגרמנית של התקופה הרומנטית. מדובר בגרטן ובלורליי. שהדומה בין שתיהן הוא ששתיהן נפלו קורבן לאהבה מוזבת, אך בזאת, בכך נגמר הדמיון, מסתיים הדמיון. מפני שכל אחת מהן נוקטת בדרך תגובה שונה לחלוטין, שבאה לידי ביטוי בטקסטים שלהן. אז באמת הראשונה היא גרטן, ועוד מעט נשמע שתי הלחנות בטקסטים דומים. דמותה של גרטן לקוחה מהמחזה פאוסט מאת גתה, אולי המחזה החשוב ביותר, אולי המשמעותי ביותר בספרות הגרמנית של המאה ה-19. המחזה עוסק בסיפור של דוקטור פאוסטוס, שמוכר את נשמתו לשטן, לזכות באושר ובנעורים נצחיים. בחלקו השני של המחזה המאוד מאוד ארוך, שמחולק על הרבה מאוד תמונות, הוא מפתה את גרטן, בהתחלה חשבתי הוא מתאהב בגרטן, זה לא נכון לדעתי, הוא בעצם היא מתאהבת בו, הוא מפתה אותה, את גרטן שזה שם חיבה לה, לשמה מרגרטה, והיא 9 חודשים אחר כך יולדת לו בן. באחת התמונות הנוגעות ללב במיוחד במחזה, יושבת גרטן ליד הקישור, בזמן שהיא טובה, היא מבכה את נטישתו של פאוסט. הגרסה השנייה שנשמע לשירה של גרטן או מרגרטה, היא באופרה פאוסט מאת גונו. מעניין שהאריה הזו, פעמים רבות שעכשיו נשמע, מושמטת מהאופרה. אני לא יודע להסביר למה, זו אריה נפלאה ומאוד מאוד נוגעת ללב, שמה אם לא יקיים פעם, הוא לא ישוב. נשמע, תקשיבו היטב, אפילו לא צריך להקשיב היטב בעצם, נשמע בליווי של הפסנתר או של התזמורת, את התנועה של הקישור. זהו אלמנט מאוד מרכזי גם בשיר של שוברט, המאוד מאוד ידוע, גרטן am Spinnrad, גרטן ליד הקישור. הייתי רוצה רגע, אני אקח איתי את החבר הזה. להראות אולי כמה נקודות מאוד מנגינות חשובות. אפשר לחשוב, נכון? הליווי, שומעים? זה טוב? הליווי ששוברט, אולי ככה, הליווי ששוברט כתב לפסנתר שמתארת, אני חושב שכולם מכירים, מתארת את תנועת הקישור איזו. אתם יודעים, זה סוג הליוויים האלה, שאם הזמרת לא נכנסת בזמן, לא נורא. אפשר להתנגד. מה שתיכנס, יש כאלה כמה ליוויים, חברי מזל. אבל אם תהיה רציניים לרגע, אז הליווי הזה מחולק בעצם מייצג את שלושת המרכיבים של הקישור. זאת תנועת הגלגל, אליה מצטרפת המחט. וכנראה הפדל. באיזשהו שלב, הליווי הזה הופך לקצת שונה. המחט והפדל נעלמים, ובמקום התנועה הזאת אנחנו מקבלים ארפז'י ביד בנו. וזה קורה כאשר גרטן נזכרת באהובה. יש לנו פה שני מרחבים של זמן. הראשון הוא המרחב העכשווי. עכשיו גרטן מפעילה את הקישור, ואז אנחנו עוברים לזמן של עבר. אבל זה לא רק ששוברט מייצג פה שני זמנים, כמעט בעת ובעונה אחת, אלא גם שתי תודעות. יש את התודעה של גרטן הטובה, את העשייה עצמה, באמת התודעה שלה הולכת אחורה אל זמנים אחרים. אנחנו צריכים לזכור ששוברט כתב את זה כשהוא היה בן 17, בלבד, רק בן 17. עכשיו, שוברט היה, מה שנקרא כנראה בחור נועז, מפני שהוא שמינה את הטקסט של גתה. גתה מסיים את הטקסט שלו בשיא, באפותיאוזה, בזיכרון של הנשיקה, גרטן זוכרת את נשיקתו של פאוסט, והיא בעצם מתעלפת כמעט, מאבדת את עצמה. אבל שוברט לא רוצה לסיים ככה. אחרי השיא הזה, הוא חוזר אל המשפט הראשון. Mein Ruhe ist hin, mein Herz ist schwer. שלוותי עבדה, שינוי משמעותי ביותר. ואולי זו הסיבה
אחת מני רבות שגט מתעלם לחלוטין משוברט, מה שגרם לשוברט לשברון לב ואכזבה מאוד גדולה. וקראתי רק לאחרונה ששוברט כבר מת, ואחת הזמרות שהביאה לו בכל אופן לגט גריטשן המשפינראדר, הוא אמר, טוב, בכל אופן יש משהו בשיר הזה. אני חושב שאנחנו כולנו בטח שיש בו יותר ממשהו. ולביצוע של בתחילת השיר, גריטשן המשפינראדר של שוברט, ואחר כך לאריה של מרגריט מתוך פאוסט, שמח מאוד להזמין את עינת ניסים וגלוריה.